הגירה, אמן כן, אי רצון. אמן. חזק וברוך, אשריכם על זיכוי הרבים. זו ההרצאה מספר 8 מתוך 9 היום. יש עוד דרשה אחת בתל אביב, איפה? אז תשתה קודם, תשתה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. עד איזה שעה אפשר לדבר? עד הבוקר. לא, כדי להגיע לדרשה הבאה. דרשה הבאה? שעה, פחות משעה, עד רבע לתשע. אוקיי. רבע לתשע. עד רבע לעשר, אוקיי. בסדר. טוב, כתוב, בוא נלבן איזה דבר שהוא חשוב מאוד. כתוב בשלמה המלך דבר שצריך עיון רציני מאוד. זה דבר שהוא חשוב מאוד להבנת החיים, איך שהתורה הולכת, איך שהדין הוא בשמיים. כתוב במשלי חף א', תזכרו את המקור, משלי חף א', כתוב נפש רשע יבטא רע. נפש אדם רשע מתאווה לרע. הנפש שלו מתאווה לרע. כלומר, עצם זה שהוא מתאווה לרע, סימן שהוא רשע. פלא פלאים. אדם עכשיו מתאווה לדברים רעים, זה סימן שהוא רשע. ממתי שמענו כזה דבר? להפך, אדם שיש לו כל מיני תאוות רעות, והוא מתגבר על התאוות האלה, אז הוא צדיק. איזה הוא הגיבור? הכובש את יצרו. על תאווה מעולם לא מצאנו שמקבלים עונש. על עבירות מקבלים עונש. אדם רוצה ללכת לעשות עבירה, אני יודע שאסור. הוא מתגבר על עצמו ולא עושה. הוא מקבל שכר או עונש? הקדוש ברוך הוא גאה בו או לא? אני אביא לכם ראיה. כתוב שלושה, הקדוש ברוך הוא מכריז עליהם כל יום. אחד מהם זה רווק, שגר בקרח, הכוונה בעיר הגדולה, ואינו חוטא. אחד, שאם אין לו תאווה, אם הוא עשוי מאבן, אז מה זה אינו חוטא? אין לו שום תאווה, מה אתה רוצה? אינו חוטא, הכוונה, למה השם גאה בו? כי הוא רווק, בלי אישה, אין מי שתציל אותו מהחטא, ומה כתוב בסוף? הוא מחזיק מעמד ולא חוטא, מכריזים עליו בשמיים. אבל משלמה המלך משמע ההפך, פלא פלאים, זה החכם שבאדם. שלמה המלך ידע את כל הטעמים של כל המצוות חוץ מאחת. פרה אדומה, החכימה ממני, זהו. שלמה המלך אומר שלכל מצווה בתורה כמה טעמים יש? 3,000 טעמים. כמה אנחנו יודעים בדור הזה? אם אנחנו יודעים 4-5 זה נס. אם עכשיו ייתן איזה דרשן, 5 סיבות למה יש מצווה מסוימת. וואו, איך יפעלו, איזה דרשה, איזה ידע. 5 מתוך 3,000. איך תבין עכשיו כמה עוד טעמים היו? זה דברים שאין לנו בהם השגות בכלל. ופרה אדומה, הוא לא הצליח להבין. למה? איך זה ייתכן שאותו אפר שמתאר אחד, מתמת השני. אותו דבר עושה דבר והיפוכו, איך זה ייתכן, כן? לא הצליח להבין את זה. טוב. אז שלמה המלך כותב, נפש רשע יבטרה. וחז"ל אומרים הפוך. חז"ל אומרים, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אדרבה, זה אמור להיות ככה. למה הקדוש ברוך הוא עשה שככל שתגדל בתורה, ככל שתגדל בדת, מהיום שחזרת בתשובה, התחלת ברמה 0, עלית ל-1, עלית ל-2, עלית ל-3, אתה הולך ומשתפר עם השנים. ככל שאתה עולה יותר בדעת, בעירת שמיים, במידות, בעמל התורה וכו', ככה היצר הרע שלך הולך וגדל. מסקנה, עדיף להישאר טמבל. מה אני צריך עכשיו להשכיל, ללמוד, להיות תלמיד חכם? הרי כמה שאני אלמד יותר תורה, יותר נופלים עליי יצר הרע, לא מניח לי. עדיף להישאר טמבל, להישאר ברמה א'. מה איתך? הנה אהבל, עזוב אותי. היו שני חברים
שני חילונים חברים, והשניים האלה היו גרים ליד בית כנסת. והבית כנסת מדי פעם היה חסר להם עניין, כמעט כל יום. אז היו דופקים להם בדלת, איציק, אבי, בואו תשלימו מניין. האיציק הזה מהיום הראשון קלט שאלה לא ייתנו לנו מנוחה. איך אומרים, אמר להם, אני לא יודע לקרוא. לא יודע לקרוא. אמרו לו, לא יודע לקרוא? טוב, מה אנחנו נעשה איתך אם אתה לא יודע לקרוא? צריכים מישהו שיתפלל איתנו. השני, איך אומרים, רצה לצאת חכם, עלה לו ביוקר. כל יום קוראים לו למניין, כמעט כל יום. לא בכלל חילוני זה. לא למדו שבשולחן ערוך כתוב שחילוני לא משלים מניין. לא למדו. חלל שבת אינו מצטרף לשום דבר שבקדושה. זה ההלכה. יש לך 9 איש, יש אחד מחלל שבת. צריכים להוציא ספר תורה. אם אתה מוציא ספר תורה, כל הברכות, ברכות לבטלה. יצא שכרך בהפסדך. אתה עושה עבירות, לא מצוות. תפילת נעילה, יום כיפור, אין לך מניין. אין מה לעשות. מנחה, אתה צריך לקרוא פרשת אחרי מות, כל העריות. אין מניין כשר. יש לך 1,000 איש בבית כנסת, אבל רק 9 מהם שומרי שבת. 1,000 איש. אי אפשר להוציא תורה לקרוא. ניסיון לא קטן. מטרף של הבית כנסת, 1,000 איש במקום, כולם באו באוטו, כולם נוסעים בשבת. אין לך מניין כשר שם, אסור להתפלל במקום כזה. מניין 15 איש שומרי שבת, עדיף על מניין של 20,000 איש באצטדיון, שאין שם 10 שומרי שבת. עדיף, מניין קטן. זה ההלכה. עכשיו מתחילים לחפש היתרים. הם לא יודעים, גדלו בקיבוץ, תינוקות שנשבו, כל מיני היתרים. אבל מי שבאמת יודע את האמת של התורה, הם לא מצטרפים למניין. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. הרמב״ם כותב, אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן הגוי. גוי, איזה אחמד אחד נולד לו ילדה, הוא רוצה להביא קורבן נדבה לבית המקדש, להגיד תודה לבורא עולם, לאלוקי היהודים. הוא בא לבית המקדש, בא לרב כהן, כבוד הרב, הנה כבש, תקריב אותו בשבילי, נולדה לי ילדה, אני רוצה להודות לבורא עולם. הביא כבס לבית המקדש. לא לשכוח, בית המקדש היה 600 שנה לפני שהתחיל האסלאם המטופש שלהם. היום, כבר אם יהיה בית מקדש, הם לא יביאו שום קורבן, מה, הם פחדו, ישחטו אותם במסגד. אבל אז עוד לא היה אסלאם. היו ערבים עובדי אלילים, כולם. הערבים לא היה להם דת. אז היו בזמנם, ערבי נולדה לו ילדה, למי הוא ילך? לבית המקדש של היהודים, יביא קורבן, כן? אומר הרמב״ם, אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן הגוי, אין מקבלים מן המשומד הזה. יעני, ערבי יביא קורבן, מקבלים ממנו. איזה אחד אירופאי יביא קורבן גרמני מזרע עמלק, מקבלים ממנו. איציק מתל אביב יביא קורבן, חלל שבת, אסור קבל ממנו. אסור קבל ממנו. מה אני אעשה עם הכבש? תשחט אותו ביום העצמאות, בגן צ'רלס. נעשה פיקניק. אבל זה הקדש, הקדשתי אותו לבית המקדש. עשה טובה. לך אתה להקדש שלך, תעשה ממנו סטייקים. זה הדין. טוב, נחזור לעניין. אומרים חז"ל, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אז האיציק ואבי האלה, האיציק הזה עושה את עצמו לא יודע לקרוא. ואבי הזה כל יום קוראים לו. לימים חלפו להם השנים, שניהם נפטרו. הייתה להם לא עלינו איזו תאונה, נפטרו שניהם באותו יום. עלו לשמיים, עומדים בתור לדין. עומד המלאך הממונה שם, אומר, אברהם, זה אבי הזה, אומר, אני אברהם. מעולם לא קראו לי אברהם, אבל כן, זה אני. השני, יצחק, אני זה איציק, אבל באמת לא קראו לי יצחק, אבל בסדר. עומדים לדין, מתחילים עם האיציק הזה. אדוני, אתה מעולם לא שמרת שבת, ולא הנחת תפילין, ולא התפללת, וכו'.
אומר, מה אנחנו עכשיו עומדים לשפוט אותך? הוא אומר, אני לא יודע לקרוא. חושב שזה עובד? אומרים לו, זה באמת בעיה, אתה לא יודע לקרוא? טוב, בסדר, אנחנו לא יודעים מה לעשות איתך, ניתן לך ויזה. הנה ויזה, נראה לך את גן עדן, נראה לך את הגיהנום, איפה שתרצה להיות, תישאר, בסדר? הוא אומר, וואלה, מקובל. מביאים את השני הזה, אבי, שהיה הולך למניינים, אבל היה מחלל שבת, איך אומרים? גמרו עליו. שחטו אותו. 500 שנה בכף הקלע. ואחר כך נתחיל לעבור במדורים. לגיהנום. אומר לו, הייצי כזה לאבי הטמבל, אמרתי לך כל הזמן, תגיד שאתה לא יודע לקרוא, תראה איזה פטנט, איך זה עובד. מביאים אותו עכשיו, מראים לו את הגיהנום, רואה את הגיהנום, מראים לו את הגן עדן, מסתכל מה הולך בגן עדן, מה הולך בגיהנום. אחרי שראה את הגיהנום, אומר, טוב, טוב, אני חוזר לגן עדן. הוא בא לשער, רואה, החליפו את המלאך. המלאך שהכניס אותו עם הוויזה, זה לא אותו אחד, עכשיו שמו אחד אחר. הוא מראה לו את הוויזה, מראה לו את הוויזה, מה הוא אומר? אני לא יודע לקרוא. נחף אותו לכבשן מספר 4. 2000 שנה פה תהיה, לא יודע לקרוא. אנשים חושבים אפשר להרים על השם. אומרים חז"ל, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אז אחד אמר, עדיף להיות טמבל, בשביל מה להיות תלמיד חכם? כמה שאני לומד יותר, גודל גם היצר שלי בהתאם. אז אני אמרתי, שמע, אל תהיה טמבל. אדם עכשיו מצטרף למכון כושר. בשבוע הראשון, כמה נותנים לו להרים? קילו. שלא יקראו לו השרירים. קילו. מרים, קילו. אחרי חודש, 4 קילו. עוד חודשיים, 10 קילו. עוד 6 חודשים, 30 קילו. כעבור 2-3, הוא נהיה מר עולם. מרים את המשקולות האלה הגדולים. עכשיו תגיד, אם היו נותנים לו להרים כמו בשבוע הראשון, קילו כל החיים. הוא כבר 10 שנים במכון כושר, על קילו עושה ככה. משהו היה יוצא מזה? אחד מהשרירים שלו היה מתפתח? כלום. לא מרגיש כלום, מה? עושה ככה על ריק. לא היה משתפר שום דבר. לא היה משתפר. מתי השתפר? ככל שהוסיפו לו יותר ויותר התנגדות, ככה הוא הלך ועלה ויותר ויותר. ברגע שאתה כבר שנה במכון כושר, מה ייתנו לך? את מה שנתנו לך לפני שנה זה בדיחה. אין שום הישג, אין שום התקדמות, אין שום ניסיון. לכן ככל שאתה גודל יותר בתורה, ככה הקדוש ברוך הוא מעלה לך את רמת הניסיון. מעשה שהיה עם הרב עובדיה עליו השלום, הזמינו אותו לדבר באנגליה באיזה מקום. והוא, אז רק המציאו את השירותים האלה עם האורות שנדלקים לבד, והמים נפתחים לבד, שאתה יוצא, יש קרן לייזר, הברזים. פתאום הוא קולט, עכשיו הוא נכנס דקה לפני השיעור, הוא נכנס דקה לפני השיעור לשירותים. הוא נכנס דקה לפני השיעור לשירותים, בשבת. והוא שומע את הדרשן שם, הגבאי צועק, רבותיי, הזכות בידינו לשמוע את גדול הדור, הגיע מארץ הקודש לדבר אצלנו וזה. ומה, זה היה באיזה בית מלון, זה היה כזה שבתון. נא לקבל את גדול הדור, הרב עובדיה. כולם שם עומדים, חכים, והוא עכשיו תקוע בשירותים. לא יכול לצאת. אם הוא יצא, ידלק האור, או יקבע האור. מה עכשיו הוא יעשה? לא יודע מה לעשות, איזה ניסיון. זה ניסיון לא, יש לך בושה גדולה, מחכים לך שם, מכריזים את שמך, ואתה תקוע פה בשירותים. פתאום נכנס איזה ילד, הוא לא מבין, נדלק, לא נדלק. איך שהילד נכנס, הוא ניצל את זה, יצא. אחרי שעמד בניסיון, השם שלח לו איזה ילד, כנראה גוי, נכנס, טוב, ניצל. אדם חדש בעל תשובה, הקדוש ברוך הוא נותן לו כזה ניסיון? לא, כי אין לו סיכוי לעבור כזה ניסיון. הוא לא יעמוד בזה. ככל שאתה גודל יותר, מביאים לך ניסיונות הרבה יותר קשים.
אבל זה טוב. מה הראיה שזה טוב? רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. כמה שיותר ניסיונות, כמה שיותר מצוות, ככה יותר שכר. וזה עונש או זכות לזכות, לא להעניש את ישראל. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. אני עושה לך טובה. למה הדבר דומה? אחד נהג מונית שעובד בתחנה ועומד שם הדיספאצ'ר, מנהל עבודה. כל 10 דקות הוא מתקשר אליו, יש איזה משהו, משה, מה קרה? כבר שעתיים אין נסיעה. אומר לו, למה אתה אוהב לעבוד כל כך קשה? לך לים, תשב, שתי קפה, תנוח, נסיעה 2 ביום, מספיק. מה, דפקט, אני צריך עכשיו הרבה פרנסה, תן לי הרבה עבודה. כל 10 דקות, תן לי עוד. מה אתה רוצה? אתה נהנה להיות עבד? לא, אני אוהב את הכסף. אתה שכר. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך הרבה שכר, אבל הוא לא נותן לך מתנת חינם. אז הוא נותן לך לעשות א', ב', ג', כמה שתעשה יותר, תרוויח יותר, מה אתה בוכה? דרך אגב, בתורה כתוב, הטענה נגד היהודי, לפני שטוענים שאתה לא שומר מצוות, יש טענה אחרת בתורה. כי הרי בזמן שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, כולם היו שומרים מצוות. לא היה מחלל לשבת, לא היה את כל זה. מה שיש היום, מה היה אנשים שהולכים לאוניברסיטה, ממלאים אותם בכפירה? היה טלוויזיה, מה היה אינטרנט, היה נשים ערומות ברחובות? לא היה את הדברים האלה. מה, היה אוכל לא כשר? מי בכלל ידע מה זה אוכל לא כשר? מי ידע? אז הכל זה, זה לא היה כל כך ניסיון. אז הכל היה, מה, כולם כבר היו דתיים. אז הטענה נגד עם ישראל בתורה, היא לא שלא שמרו, שמרו הכל. אבל איך שמרו? זו אתה, וקל וחומר הם בכלל לא שמרו, זה אין על מה לדבר, כן? הטענה היא נגד אלה ששמרו את כל המצוות. פסוק בתורה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. מרוב כל. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, לא רקדת ברחובות מזה שאתה זוכה ללמוד תורה, לא הנחת תפילין עם דמעות של עושר בעיניים, לא אכלת אוכל כשר ושילמת כפול במחיר, ואמרת, השתבח שמו שיש לי את הזכות לאכול כזה אוכל יקר, כשר לפי ההלכה, נתת הרבה צדקות, חילקת כמעט את כל הכסף שלך לעמלי תורה, להחזיר יהודים בתשובה, לחלק להם דיסקים, ספרים, והיית כזה מאושר, איזה כיף, איזה כיף להיות יהודי, יש שיר כזה, איזה כיף להיות יהודי, אבל לא סתם לשיר, לחיות את זה. פעם היה בארגנטינה, 1978, אחד מגדולי הרבנים והדרשנים, אני לא יודע אם הוא עדיין פעיל, אבל אז הוא עדיין היה בשיא כוחו, הרב אליעזר בן דוד, שיאריך ימים, הוא רב פרסי, אולי הרב הפרסי הכי גדול בעולם, והוא, היה לו, אני חושב, איזה 5,000 אברכים לפני 20 שנה, שהוא ממונה עליהם ועוזר להם וכו'. הוא היה גם דרשן מאוד פיקח, היה לו דרשות מאוד מאוד מעניינות, עמוקות. ממש, אני זוכר בתחילת הדרך, הייתי שומע דרשות שלו, הייתי פשוט מתמוגג. והוא סיפר שהיה בארגנטינה 1978, הוא היה באיזה דירה בבניין בבונוס איירס, פתאום, בשעת ערב, הוא שומע שהגה הדירה, כל הבניין היה רועד. פתאום הוא שומע אלפים של אנשים מהרחוב, מהבניין, מהמרפסות, כולם צורחים. מה זה? נבהל. אומר לה, בעל הבית, מה קרה? אומר לו, כבוד הרב, תירגע, יש אליפות העולם, מונדיאל. ארגנטינה משחקים עכשיו, הכניסו גול. בארגנטינה הדת האמיתית זה כדורגל, מי שלא מבין. זה הרבה יותר חשוב להם מהנצרות ומכל שאר העניינים. כדורגל זה האלוה שלהם. סתם שחקן בטעות, עשה טעות, רוצחים אותו. זה נורא והיום מה שהולך שם. זה כל החיים שלהם, כדורגל. קבוצה שלהם מפסידה, הם מדוכאים חודשים, לוקחים כדורים, סמים, אלכוהול, מתגרשים.
הם כבר היה ביניהם מלחמות בין מדינה למדינה על משחק כדורגל. רשמי, הרגו אלפים של אנשים על משחק כדורגל. עד כדי כך מטומטמים. זה לא רק הם, זה כל דרום אמריקה ככה. אז הוא שראה, ראה איך הגויים קופצים למים, רצים עם דגלים ברחובות, קופצים על החומות. הסתכל מהחלון ונתן על זה דרשה. מה הייתה הדרשה? אומר, אני התביישתי. התביישתי שאני בתור יהודי, בן של הקדוש ברוך הוא, כל החיים שלי לומד תורה, מלמד תורה, שחי לפי התורה, אף פעם בחיי לא רצתי כמו אלה המשוגעים באושר ברחובות וצורח, יש, יש, קיבלתי תורה, קיבלתי עולם הנצח, בנים אתם להשם אלוקיכם. איך זה שהפוחזים המטומטמים האלה הגיעו לכאלה מדרגות של עושר ושמחה, על בלוף, על שטויות, רצים וצועקים ברחובות, ואני שיש לי אמת אמיתית, לכל הפחות אני לא צורח ומשתולל כמותם. זו הטענה בתורה. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, ועוד התורה מוסיפה עוד שני מילים, מרוב כל. מילית הלכת הבתים, נתת לך כסף וזהב, בורות אשר לא חצבת, מה קרמים אשר לא נתת, ואכלת וסבעת ורחת את השם אלוקיך. ישמר לך פן, תשכח את השם אלוקיך. ומה רואים שם רבותיי? דבר מדהים, שהטענה עליך היא לא שלא שברת מצוות. מי חלם שיהיה מציאות ש-80% מהעם שלנו יתנהג כמו גויים? מי חלם כזה דבר? מי חלם? מי חלם שילחמו פה בדתיים, ילחמו פה בישיבות, ילחמו פה בכל רבנים וכו'. מי חלם? האמת, כתוב כבר בגמרא שזה מה שיהיה. הגמרא אומרת, לפני ביאת משיח, יהיו סימנים בארץ. מה יהיו? אחד הסימנים, החוצפה תסגה. דור שלא הייתה חוצפה כמו בהיסטוריה, זה הדור הזה. ילדים מתחצפים להורים, כללים, לא עושים חשבון, הולכים, חוזרים באמצע הלילה. שמרחם מה עושים? מי יש יכול לדבר איתו? ההורים רועדים מהילדים היום. דברים שלא היו דוגמתם. קורא לאבא שלו בשם שלו, איציק, איפה המפתחות של האוטו? אני הלכתי לזה מקום, פתאום נכנס הבן של הבן אדם, בעל מוסך, קורא לאבא שלו, אני מחליף בכוונת השם שלא ידעו מי זה, נגיד אבנר. אומר לו, אבנר, איפה המפתחות של המרצדס? יש שם הרבה מכוניות עומדות במוסך. אז אני עומד שם עמום. בחור בן 20 ומשהו, קורא לאבא שלו בשמו הפרטי. שיצא, אני אומר לו, תגיד. אני אומר לו, מה, הוא קורא לך בשם הפרטי? הוא אומר לי, לך, לך דבר איתו, עשה לי טובה. כל מקום הוא מתבייש, המסכן הזה. פוחד דבר איתו! איפה שמעתם בהיסטוריה של עם ישראל, שבחור יש לו חברה, עושה את האיסורי קראת כל יום, בלי בושה, ברחובות, בפרסיה, ועוד מביא אותה להורים שלו הביתה, ומכניס אותה לחדר, בזמן שאבא שלו ואמא שלו יושבים בסלון, והוא עם הגויה שלו מאוקראינה יושב בחדר, שעות על גבי שעות. איפה שמעתם כזו חוצפה? אצל מחבלי החמאס מישהו יביא לאבא שלו בחורה לחדר? הרוצחים הכי שפלים בהיסטוריה. תבוא תגיד לו, בוא נע מוחמד, ימח שמך, אתה מביא את החברה שלך פטמה לאבא שלך לבית לפני שהתחתנתם? אתה משוגע? אני לא נוגע לה באצבע על החתונה, מה זה מביא אותה? איפה יש כזה דבר? מי יביא בכפר של מחבלים ילדה לחדר לעשות איתה עבירות בזמן שאבא שלו בבית? מי יעשה כזה דבר? אבא שלי עליו השלום סיפר לי, הראשונים בתל אביב שחיללו שבת והיה להם תאוות סיגריה, לא בשביל אידיאולוגיה להילחם בשבת להרוס אותה, הכל מתאווה. שרצינו לעשן סיגריה, היינו הולכים חצי שעה ברגל לפרדסים, שבטעות מישהו לא יעבור, שנת 1940, שבטעות מישהו לא יעבור ויראה אותנו עם סיגריה ביד. שאני הייתי נער, כיתה ח' בית ספר א' ד' גורדון, השפן קיבל נזלת בבת ים, שומעים?
והיה שם אחד עבריין. כל העיר בבת ים, בת ים, זה לא בני ברק, בת ים. כל העיר רעדה ממנו. כל העיר רעדה ממנו. מה היה הפשע שלו? היה מעשן סיגריות בכיתה ח'. זה היה הפושע הכי גדול בתולדות בת ים עד לאותו שנה. כולם דיברו עליו, כולם רעדו ממנו, כולם הזהירו את הילדים שלהם, זהר לא לשחק איתו, לא להיות בחברתו. חילונים, מה אנחנו גדלנו חרדים? בית ספר חילונים של כופרים. בן אדם מעשן בבית ספר, בא עם סיגריה, יעני עבריין. מה, יש משחק? כן. מה, אני משחק, כולם יוצאים, כך, צחק. רועדים ממנו, תן את הכדור, כך. פוחדים ממנו, המורים היו משקשקים ממנו. מה היה הפשע שלו? היו בחורי ישיבה מעשנים בכיתה ח'. אין כבר בושה. אין בושה. אני כבר לא מדבר על מה מעשנים, כן? הלכה הבושה, זה כבר היה כתוב בגמרא. פני הדור כפני הכלב. איזה תספורות, איזה קרבולות, איזה קשקושים בכל הגוף. גרם של שכל אין לאנשים. בן אדם עם שכל הולך מקשקש בגוף שלו קשקושים של ילדים מפגרים בכיתה א', כל הגוף שלו קשקושים, ציורים. זה הילדים עם טוש מקשקשים אחד על השני. שכל של ילד בן 4 אין לו אפילו. לא, אנשים אין להם שכל. מה אתה, בלי קשר לדעת, מה אתה עושה קשקושים שאתה תקוע איתם עכשיו ל-60 שנה? אמרתי, היום המציאו זמני. נו, מילא. לפחות יש להם שכל, עושים זמני, לא קבוע. אנשים הולכים, משלמים אלפי דולרים. ישב לידי איזה גוי אחד במטוס. כל הגוף שלו, הצוואר, הפרצוף, הכל, הידיים, האצבעות. אין, לא רואים אור. רק קשקושים. בוא נשאול, לא הבאת לי את התמה הזה לשבת לידי. עכשיו יושב ליד, לידו, יושבת החברה שלו גם. ואני מתפלא, אני אומר לו, איך בחורה כזאת, שנראית ככה, אצילית כזאת, יפה, מסתובבת עם היצור המוזר הזה. וככה, תוך כדי השיחה, התחלנו לדבר קצת, אני אומר לו, וואי, השקעת הרבה שעות בקשקושים האלה. אומר לי, and thousands of dollars, חושב שאני מתפעל ממנו. אומר לי, והרבה אלפים של דולרים. אמרתי לו, אבל איך היה לך סבלנות לשבת שעות שיקשקשו עליך ככה? איי, מה נעשה? אנחנו פעם היינו יכולים להגיד ברוך שלא עשה ניגוי, אבל היום חצי מהילדים שלנו ככה. קשקושים, עניינים, אין לאנשים שכל. הכיר בחורה שבועיים, הולך חורד את השם שלה על הגוף שלו. הרי ברור שעוד שבועיים היא כבר תמצא מישהו אחר, תעיף אותך לפח. זה לא המקרה הראשון, כן? מה אתה הולך חורד על עצמך הרשמות? כל החיים שלך תהיה תקוע עם השם הזה. אלא לא חושבים, אין מחשבה. אחד הסימנים שיהיה חוכמת סופרים תשרח, שונאים את הרבנים. שונאים את הרבנים. יראי חטא ימאסו. לא סתם כל רב שונאים, יש רבנים מאוד אוהבים אותם החילונים. מי יכול להגיד לי איזה רבנים החילונים אוהבים ואיזה רבנים החילונים שונאים? מי יכול להגיד לי? נתחיל ברפורמים. רב הומו נשוי לגויה, או לגוי יותר נכון, והם מתים עליו. תנו להם את הכותל, בטח. אם הוא יהיה רב, נוכל לעשות מה שבא לנו. מצעדי תועבה, חילולי שבת, מנגל בשבת. צריכים כאלה רבנים, לא? אז הם אוהבים את הרפורמים. מי עוד? קונסרבטיבים. זה נבלה, זה טרפה, אותו דבר. עכשיו שכבר מגיעים לרבנים שומרי מצוות, איזה רבנים הם אוהבים? תמלטפים, אלה שאומרים, תבוא באוטו לשבת. העיקר תן מדי פעם תרומה, אל תשכח אותנו. רב נוח. רב מנוח. עכשיו אמר לי, אבישי, בשבע רב מר אליהו סיפר בדיחה, אומר, למה פרשת לך לך סמוכה לפרשת נוח? לא נוח לך, לך לך. לא נוח, לך לך. אבל יש אנשים קוראים לרב שלהם הרב מנוח. מה שנוח הוא נותן להם לעשות. מה נוח לך? אתה רוצה לתת? יאללה, מותר.
אתה לא אוהב? אסור. לא, כבוד הרב לא הבין אותי. אל תדאג, מותר, אסור, תבחר אתה. זה נקרא הרב מנוח. כאלה רבנים כולם אוהבים. למה? למה שלא תאהב אותו? מעולם הוא לא איים עליך, מעולם לא דיבר איתך, מעולם לא אמר לך מי אתה באמת. רק שבחים וחיבוקים וכו'. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. מותר לתת מחמאות לאדם שהוא מחלל שבת? מחמאה אחת, מותר לתת לו? בואו אני אקרא לכם מה כתוב. אני אקרא לכם. אני אקרא לכם. אמר רבי אלעזר, כל אדם שיש בו חנופה, שומעים? אפילו עוברים במאי אימם, עוברים עוד לפני יצאו לעולם, מקללים אותו. שומעים? שנאמר, משלי חפדלת, אומר לרשע צדיק אתה, יקבו עמים. שומעים? יתקעו בו חניתות, חס ושלום לא עלינו. על זה שהוא אמר לרשע, אתה צדיק. אתה אחלה גבר אתה. אל תיתן לאף אחד להגיד לך אחרת. אלוקים אוהב את כולם. אין שום בעיה. אתה מחלל שבת, אתה בן של הקדוש ברוך הוא, אוהב אותך בדיוק כמו הרב. אל תדאג. מסלפים את כל התורה. את כל התורה. הכל אצלם שקרים. מה פתאום? הקדוש ברוך הוא אוהב מחלל שבת כמו שהוא אוהב שומר שבת. מה, אתה נורמלי? נפלת על הראש? מחלל שבת, אין לו עולם הבא. קורטים אותו לנצח נצחים. קורבן נדבה שהערבי מביא, הוא לא יכול להביא. דינו כגוי לכל דבר. אומר הרמב״ם בהלכות תשובה, אתמול היה סנו, מרוחק, משוקץ, שקץ. היה חילוני, שקץ. היום חזר בתשובה, הרמב״ם כותב, ועכשיו הוא אהוב ורצוי ומקורב. רמב״ם מפורש. אתמול היית מחלל שבת, הקדוש ברוך הוא תיעב אותך, לא יכול להסתכל עליך. למרות שאתה בא לבית כנסת עם האוטו, אתה בא ישר לוילון, כאילו שזה הכותל, ככה. ועומד מול הוילון, ובא, ואני באת לבית כנסת, כן? אבל עם אוטו. נוסע באוטו בשבת. לא תבערו שמחות מושבותיכם ביום השבת. מה כתוב? מפורש. אני לא כתבתי את התורה, אין לך שום תלונה נגדי. כלום. אין לכם תלונה אחת, רבע תלונה נגדי. מעולם לא היה ומעולם לא תהיה. אני לא ממציא דברים. אני רק אומר מה שכתוב. יש לך תלונה, לך לכותל, תכתוב מכתב תלונה. ותשלח את זה לשמיים. אולי יתחשבו בך, ישנו את התורה בשבילך, מי יודע. אבל אתה אליי אין לך שום תלונה. אתה תגיד לי שמביאים לך עכשיו מכתב ממס הכנסה, אתה מקלל את הדבר? מה הדבר עשה? הביא לך משם, לפה את המכתב, עשה לך טובה, מה? הדבר כתב את המכתב? שהדבר מביא לך צ'ק, אתה נתן לו נשיקה בזכותו הצ'ק? לא. כמו שהצ'ק לא בזכותו, הזמנה לבית דין, זה גם לא בזכות, זה לא גם לא בגללו. הוא לא שייך פה בעניין. מה זה רב? דבר. מביא לך מכתב מפה ומביא לך אותו אליך, זהו. זה כל מה שזה. בהנחה הוא עושה את עבודתו נאמנה. אז מה ממשיכה התורה ואומרת? אומרת התורה, תשמעו טוב, אומר, המעלל רשע, זה בספר שערי תשובה לרבנו יונה, המעלל רשע בין בפניו ובין שלא בפניו, כן? אף על פי שאינו מצדיקו על עבירותיו, על העבירות שלו, על חמסו. אלא אומר עליו כי איש טוב הוא. הרי זה בכלל חונף שלא מקבלים פני שכינה, בוזה השם. לא אמר, מותר לחלל שבת, מה שהוא עושה מותר. מותר, הוא גר רחוק מהבית כנסת, יש לו זכות לבוא באוטו. זה לא מה שהוא אומר. הוא מודע לזה שהוא מחלל שבת ועובר עבירה חמורה והכל. רק מה הוא אומר עליו? הוא בן אדם טוב. בן אדם טוב. פעם אחד אמר לי, יש לי חבר, הדליק אותי, אז עשיתי על זה דרשה. אמר לי אחד, יש לי חבר, הוא חילוני, אבל הוא בן אדם זהב. אמרתי לו, מה שעכשיו אמרת, אין דבר שמכעיס את הקדוש ברוך הוא יותר מזה, בעולם.
אומר לי, מה? מה אמרתי? אמרתי, אתה יודע מה אתה עכשיו אמרת? אתה הבאת על עצמך זעם בשמיים שאין דוגמתו. אסור לעולם להגיד את המשפט הזה. אומר לי, למה? מה? אמרתי לו, אין כזה דבר בעולם חילוני בן אדם טוב. אין כזה דבר. ויש לי הרבה חברים חילונים. אני אומר לכם, ואני אומר להם את זה בפנים. ואין לי שום דבר אישי נגדם. לא דן אף אחד. אין כזה דבר חילוני בן אדם טוב. מי שאומר כזה דבר הוא כופר מורד בקדוש ברוך הוא. ואני אוכיח לכם את זה תכף. אל תיחסו. תכף תסכימו איתי כולכם. מבלי יוצא מן הכלל. כולכם תסכימו איתי תכף. בעוד דקה. אני אוכיח לכם. הנה, תשמעו טוב. יש בשכונה בחור נחמד לכולם. לשכנים, לשכנות, עוזר לזה לשטוף את האוטו, עוזר לאמא סלים, קוצץ את הדשא בהתנדבות. מה זה? כל דבר בבניין, הכל הוא הראשון לעזור. עוזר לכולם, מדבר יפה לכולם, עוזר לבעל המכולת, עוזר להוא. משהו משגע, שוטף את המדרגות, חסרים מנורות, הוא מחליף. כולם מתים עליו, איזה מנץ'. אבל מה, דעקה, אבא שלו חוזר כל יום מהעבודה, יורד מהאוטובוס, איך שאבא שלו מתקרב לדירה, זורק עליו אבנים, הוא יורק עליו, לך מפה יא כלב, יא זקן, סתלק מפה, מי אתה בכלל? אבא שלו אומר, מה אתה, למה אתה מדבר איתי ככה? אני נותן לך כסף, אוכל, מקום לישון, איך? תביא את הכסף, הולך לקונה את הכסף, קונה סכין, זורק על אבא שלו, בועט באבא שלו ברחובות. איך שמגיע איזה שכנה, תרזב את אבא שלו, מה נשמע גברת לידיה, בואי נעזור לך עם הסלים. אבל נחמד לכל השכונה, גבר שבגברים, מתים עליו, צדיק, מה זה, פשי, לא היה כדוגמתו בעל חסד. ומה? השכונה, אתם יודעים, כבר אומרים, בוא נע, בן אדם הזה, זה לא, אין דוגמתו. אבל איך שרואה את אבא שלו, ישר מורד בו. בן אדם כזה הוא בן אדם טוב או הוא חלאת המין האנושי? מה אתם אומרים? בן אדם הזה יש שתי כפתורים. כפתור אחד בן אדם טוב. כפתור אחד חלאת המין האנושי. מי ילחץ פה על בן אדם טוב? יש כאן אחד שילחץ על בן אדם טוב שירים את היד. השכנים הם חלק מהסיפור, הם לא נחשבים. אתם פה, הקהל, שמעת עכשיו כזה סיפור, הראו לך וידאו, איך הבחור הזה מקלל את אבא שלו, מגדף אותו, לא אומר לו בחיים תודה, כל מה שאבא שלו נותן לו, הוא לוקח ומשתמש בזה נגדו. אבא שלו נתן לו את האוטו, הולך קונה סמים, עושה דברים, מפוצץ את האוטו לחתיכות, כל מה שאבא שלו אומר לו לא לעשות, מיד הולך עושה. ועוד בכסף שאבא שלו נותן לו. אבא שלו נתן לו חדר עם מיטה, מביא לשם כל מיני בחורות, או אוכל לאבא שלו את הלב. אבא שלו נותן לו כסף, אומר לו, אל תקנה את האוכל הזה, רק את זה הוא קונה. כל מה שאבא שלו אמר לו לא לעשות, רק את זה הוא עושה. אבל השכונה הוא מלאך. בן אדם טוב, אוכלת המין האנושי. כולם מסכימים? זה מה שנקרא בן אדם שלא שומר מצוות. הוא נחמד לכל העולם ויורק על הקדוש ברוך הוא כל דקה בחייו. מעולם לא אומר תודה, מצפצף עליו, אוכל מה שבא לו, חלל שבת, גונב, מרמה, אונס, נואף, מבזבז על לבטלה, לשון הרע כל היום. כל היום פוגע באנשים, הורס להם את החיים, לוקח מאנשים הלוואות לא מחזיר, גונב, מרמה לקוחות בעסק, נותנה להם סחורה פגומה. כל היום וכל החיים שלו יורק על השם בלי הפסקה. ובסוף עוד בא אחד אומר, יש לי חבר חילוני, אבל הוא בן אדם טוב. איך אתה יכול להגיד את המילה הזאת? בן אדם שמורד ובורא עולם יכול להיות בן אדם טוב, אבל הוא טוב לכל העולם, נכון? לא מכחיש. הוא טוב לשכנה ולשכן ולחברים ולהורים של אשתו. נגיד שהוא טוב. נגיד, זה לא מעלה את הרמה שלו במילימטר. עדיין הוא חלאת המין האנושי. זאת האמת הכואבת.
גם אם זה ההורים שלנו ואחים שלנו ושכנים שלנו ובנים שלנו, לכולנו יש אחים ואחיות כאלה. אין פה חוכמות, אני יודע. אבל זו האמת. וכל אדם צריך לדעת איפה הוא מונח בשמיים. ומי שמתחנף לאנשים כאלה ואומר עליהם, זה אני קראתי לכם, אני לא המצאתי את זה, אני קראתי לכם פה משערי תשובה לרבנו יונה, 800 שנה. זה אחד מספרי המוסר החשובים ביותר שנכתבו. בן אדם שאומר כזה דבר, הרי הוא בגדר חנפן, חונף. קט חנפים אינם מקבלים פני שכינה. אני כבר לא מדבר על הרבנים האלה שעושים כל מיני סעודות ומזמינים כל מיני עשירים שהם הרשעים הכי גדולים בעולם, שזה נשוי לגויה וזה מחטיא הרבים וזה בעל קבוצת כדורגל, 20,000 איש מחללים שבת בגללו, וכל הגנבים הגדולים בבורסה ומריצים מניות ומפילים משפחות. אני כבר לא מדבר על אלה, על הרבנים האלה שמנשקים להם בפרסיה את היד, וזה הצדיק והצדיק והוא וזה, על איזה צ'ק אלוף שנתנו לו, הוא כבר יושב ומכבד אותם בפרסיה ועושה חילול השם. אני לא מדבר על אלה, זה אין על מה לדבר בכלל. אני רק מדבר עכשיו על אחד שעושה לו כבוד, למרות שהוא יודע שהוא מורד בהשם. הוא כבר נכנס פה בקטגוריה של קט חנפנים, אינם מקבלים פני שכינה. יבוא משיח, יעיף אותך מהפרצוף שלו, תעוף לי מהעיניים, כופר. מה אתה מדבר? אני שומר שבת. אני כל החיים למדתי, עשיתי, נתתי, תרמתי לישיבות. אתה חנפן שמשתחווה לרשעים. שהקדוש ברוך הוא מתאהב אותם, ואתה עושה את זה בגלל התאוות האישיות שלך. מה יצא לך מזה, מה יגידו עליך, יבואו לדרשה, לא יבואו לדרשה, יתרמו כסף, זה מה שמעניין אותך, לא מעניין אותך התורה. זו האמת הכואבת. כן, בבקשה. זכותך לא להסכים, רק תגיד למה. כן. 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 ואני אומר עליו שהוא אדם טוב, ואני ככה מושך אותו אליי, מדבר איתו, רואה אותו פעם אחת, אמר לי, למה אתה משאיר את זה בפתוחה בבית בשבת, אני רוצה להשאיר לסגור, זה חשמלי. מה זה אתה היה? לקחתי מפתח, לא להטיז אותי. פעם הבאתי לו אלון, פעם דיבר איתו יפה. לא, אין סתירה, אין סתירה, אתה לא הבנת אותי. אני לא אמרתי שעכשיו בגלל שהוא כזה, אז תחמיץ לו פנים, ואל תדבר איתו, ואל תקרב אותו. להפך, על אחת כמה וכמה שאתה צריך לקרב אותו. נכון. אין, אתה סילפת את דבריי לחלוטין. אני לא אמרתי לא לדבר אליהם יפה, ולא אמרתי לבזות אותם. ולא אמרתי לפגוע בהם, שום דבר לא אמר, הפוך, לקרב אותם, זה מה שאנחנו עושים. כל החיים שלנו רצים אחריהם לקרב אותם. רק מה, להגיד, הבן אדם הזה בן אדם טוב, אסור להגיד. וגם אסור להגיד לו, אתה צדיק. אתה צריך להגיד לו, יש לך פוטנציאל, אתה נשמה, אתה יכול להיות משהו גדול. זה כן. ואתה יכול גם להגיד לו על מעשה טוב שהוא עשה, התפעלתי מהמעשה הזה שעשית, זה כן. אין פה חנופה. מה שאמת, אמת. אני מדבר על אלה שבאים למחללי שבת, אתה צדיק, אין כמוך, בזכותך בנו בית כנסת. על אלה אני מדבר. ויש כאלה אלפים. ומה עם כבוד התורה? מה עם כבוד השם? מה עם כל זה? אין שום בעיה, אל תבין אותי לא נכון. להפך, כתוב שאתה צריך להשקיע בחילוני כסף וזמן, 70 שנה כדי לקרב אחד שישמור מצוות. כבר היה שווה לך. להשקיע בו כסף. להגיד לו, אני מוכן לעשות לך עסקה. נגיד שאתה בן אדם עשיר. להגיד לו, אם אתה מתחייב לי לשמור את כל המצוות, אני קונה לך דירה. מצווה גדולה עשית. קונה לך דירה. אבל אתה נשבע לי שאתה שומר את כל המצוות. ועשית כזה דבר, הצלת נשמה. שווה לך היה. שווה לך היה לקנות לו דירה. אין שום בעיה. זה לא סתירה. לבוא ולהגיד שמחלל שבת הוא בן אדם טוב בזמן שהוא מורד בבורא עולם, שאותי ביני וביניכם, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, לבוא ולהגיד על בן אדם שמחלל שבת שהוא בן אדם טוב, שבתורה כתוב שצריכים לפוצץ לו את הראש עם אבנים, ככה כתוב בתורה, לקחת אבנים בגודל של מילון ולהעיף לו על הראש ולהרוג אותו. זה מה שכתוב עליו בתורה. איך אתה מסוגל להגיד שהוא בן אדם טוב? השם אמר שצריכים לפוצץ לו את הראש.
ואתה אומר שהוא בן אדם טוב, מה אתה נורמלי? אתה מסתכן בחייך. אסור, לא מדבר. אני לא בא אומר הוא בן אדם רע, לא אומר, אבל גם לא אומר הוא בן אדם טוב. אומר מצווה לקרב אותו, אומר הוא יהודי, צריכים להציל אותו, למסור עליו נפש, להחזיר אותו בתשובה, זה כן. אבל תדע לך, יש פוסקים הרבה, שפוסקים שאסור לחלל שבת להציל חיים של חילוני. זה למזלנו, זה לא הפסק בשולחן ערוך. חללים על חילוני שבת. אבל יש פוסקים בלי שום בעיה, פסקו להלכה, אתה רואה עכשיו בן אדם נדרס, אסור לך לחלל עליו שבת. אבל הוא צועק, הצילו, אני מת. מצטערים, אסור להציל אותך. יש כאלה פוסקים. להלכה. ברוך השם שזה לא ההלכה היום. תאר לך שהיה לך כזה הלכה. העולם היה נהיה טוב ובואו. דרך אגב, היום גם על גויים מחללים שבת. משום דרכי שלום. אם אתה לא תציל איזה מחבל שעכשיו נדרס, אתה לא תציל אותו, מחר חצי מהבתי חולים פה זה רופאים מחבלים. אז הרופא הזה גם כן לא יציל אותך. תגיד מה, אתם לא מצילים אותנו, אנחנו לא נציל אתכם. אישה יהודיה מגיעה בשבת לבית חולים, המיילד הערבי לא רוצה להציל אותה. למה? אני שמעתי שאתם לא מחללים שבת על ערביות. למה שאנחנו נבוא לעבוד בשביל יהודיות? אז כיוון שיש פה פיקוח נפש לכל העם, לכן גם על גויים מותר. אבל בהנחה, והיית במקום נידח, אסור לחלל שבת. עם כל הרצון הטוב, חבר הכי טוב שלך, הבן אדם הזה הציל את חייך, עזר לך, אוהב יהודים, גוי צדיק, הכל טוב ויפה. אסור חלל עליו שבת. דרך אגב, שתדעו, למה מותר לחלל שבת כדי להציל חיים? האם אפשר ללמוד מזה שחיים זה יותר מדרגה גבוהה משמירת שבת? ולכן פיקוח נפש דוחה שבת? או ששבת יותר חשוב מקדושת החיים? מה אתם אומרים? שמירת שבת יותר חשוב מהצלת חיים. שמירת שבת מדרגה יותר גבוהה מקדושת החיים. קדושת השבת יותר גבוהה מקדושת החיים. יותר גבוהה. אז למה מותר לחלל שבת בשביל להציל חיים? זה סתירה, לא? בדיוק. חלל עליו שבת אחת, כדי שישמור שבתות הרבה. כל הסיבה שמותר, בגלל שעל ידי שתחלל עליו שבת אחת, הוא ישמור עוד אלף. אלף כנגד אחד, עם ישראל ירוויח. לכן יש הרבה פוסקים שאומרים, זה רק על מי ששומר שבת. הוא ישמור שבתות הרבה. מי שמחלל שבת, עדיף לו שלא תציל אותו. כי עכשיו הוא נפטר גיל 20, חסכת לו 60 שנה של עונשים. עשית לו טובה. למה אתה לא מציל אותי? אני עושה לך טובה. תלך, תעלה לעולם הבא, תקבל שנה, שנתיים גיהנום, יאללה, נפטרת. תחיה עכשיו עד גיל 80, יהיה לך 200 שנה גיהנום. לא נעים. לך עכשיו, סע לדרכך. יש הרבה הבדלים שחושבים עם הראש לאיך שחושבים עם הלב. רוב האנשים חושבים עם הלב, לא עם הראש. בגלל זה הרבה דברים שאני אומר בדרשות רוצים לחסל אותי. קמים, צועקים, נופחים, לא מקשיבים מה אני אומר. עזוב את הרגש. מה כתוב? מה התורה אומרת? מה אכפת לי מהרגש עכשיו? רגשות? אין סוף לרגשות. אבל מה המציאות, רבותיי? מה אומרת התורה? התורה אומרת, מצוות שילוח הקן. התורה אומרת, צער בעלי חיים, דאורייתא. מצד שני, התורה אומרת, כי יקרא לך קן ציפור, שלח, תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. בזמן שאתה מגרש את היונה, ולוקח את הביצים או את הגוזלים, הלב שלך נשבר. הלב שלך נשבר. אני היה אצלי בגינה, אבז, מהאבזים הגדולים האלה שאפים, הטילה אולי 9 ביצים גדולות, גדולות מאוד, אצלי בגינה. יש לי בית כנסת בבית, מישהו ביום טוב, מהחלון, ראה את האבזה הזאת דוגרת על הביצים. בלב שלי אמרתי, הלך על האבזה הזאת, מישהו פה יעשה שילוח הקן. לא עברה שעה, אני בא, רואה נעלמו הביצים.
כל היום טוב הלך לי המצב רוח. לא היה לי מצב רוח תפקד ביום טוב. איך אכלתי את הלב, יאללה. אי אפשר להחביא את זה, זה היה ממש ליד החלון של הבית כנסת. אמרתי, איך בן אדם עשה כזה דבר? וכל פעם אני משכנע את עצמי. מה זאת אומרת? מה התורה אומרת לעשות את זה? סתירה בין המוח ללב. התורה אמרה לגרש את היונה, לקחת את הגוזלים. הלב שלך אומר, איך תעשה כזה דבר? אתה מפלצת, אתה רוצח. מי יכול להפריד מאמא את הילדים שלה? כיוון שהגיע ידידי היקר הרב קבס, אז אני מרשה לעצמי לגזול לו 30 שניות מהדרשה, במחילה, רק לסיים, להסביר. למה הקדוש ברוך הוא נתן כזו מצווה? חשבתם על זה פעם או לא? כל הסיבה שהקדוש ברוך הוא רצה לאמן אותנו כדי להתגבר על הרגשות, זה הסיבה שהוא נתן לנו כזו מצווה? תשמעו טוב, אולי לא שמעתם את זה מעולם. הסיבה שהקדוש ברוך הוא נתן את המצווה הזאת, שימו לב טוב טוב. טוב טוב מה אני אומר, שלא תשכחו את זה לעולם. בזמן שאתה מגרש את היונה, חכם עובדיה עשה את המצווה הזאת והיה בוכה דמעות. אומרים שהוא היה מדבר עם האמא, אומר לה, מכילה, אני מתנצל. מה אעשה שכך גזר הבורא? היה בוכה על היונה, מגרש אותה ולוקח את הגוזלים ובוכה! אבל מה אני אעשה? אחר כך הוא אמר. כשאדם מגיע לשמיים, מראים לו את היום שהוא גירש את היונה מהקן. ואיך הוא לקח את הגוזלים ושם אותם באיזה מקום או את הביצים, והלב שלו נשבר לרסיסים. יומיים הוא לא אכל. מה קרה, משה, אתה בדיכאון? קיימתי מצוות שילוח הקן, אין לי לב, וואו, ראיתי את האמא, היא חזרה לקן, איך היא משתוללת, נשבר לי הלב. אז למה עשית? מה אני אעשה? עכשיו הוא אמר לעשות. תשמעו טוב עכשיו. כשאדם יגיע ליום הדין, יראו לו את ההרגשה שהייתה לו בזמן שהוא גירש את היונה. ואז הקדוש ברוך הוא יגיד לו, בני, כמה נשבר לך הלב בזמן שגירשת את האמא ולקחת לה את הילדים? נשבר לך הלב, נכון? ומה איתי? 80% מהבנים והבנות שלי עזבו אותי, בגדו בי, מחללים שבת, מתחתנים עם גויים. לא אכפת להם מהתורה, מכלום. מעולם לא אומרים לי תודה, מעולם לא פתחו סידור. מסתובבים מסביבך פה בחולון, בשכונה, בבניינים, נוסעים בשבת לים. הבנים שלי עבודים, נפרדו ממני עשרות שנים. מתי נשבר לך הלב ככה שאני רחוק מהילדים שלי? למה לא רצת להחזיר אותם בתשובה? למה לא פתחת את הארנק ושפכת כסף כדי להציל אותם? למה לא ארגנת כאלה אירועים להביא אנשים לחזק אותם? למה לא מימנת ספרים? למה לא התחננת אליהם לחזור בתשובה? למה לא הבאת להם אימיילים, קישורים לדרשות של דרשני אמת שמזעזעים את הנשמה? למה לא עשית את זה? כי לא אכפת לך ממני. על היונה ריחמת יותר מעליי, על היונה הבזויה שהפסידה איזה גוזל או שניים, יומיים לא אכלת ולא ישנת. ואני שאלפיים שנה מחכה שהבנים שלי ישובו אליי, מתי זה שבר לך את הלב ככה? מתי? מה תענה? מה תענה? עבודים, קעקועים, כל מיני קוקו, כל מיני צבעים, עגילים בגבות, זנבות סוס, קשקושים בכל הגוף, מסתובבים. עכשיו הייתי בסין כמה ימים, איזה יהודים הכרתי שם. אחד חי בווייטנאמים, וייטנאמים, ילדים וייטנאמים, אנשים אוכלים קופים, אנשים לא יאומן לאיזה שפל הישראלים ידרדרו. באו לשם אנשים מתאילנד, ממקומות, איזה תומעה, איזה מקומות הם חיים. אלה הנשמות של עם ישראל שהלכו, ירדו לשאול תחתית. ואני אומר לכם, יש ביניהם אנשים שבשעה שיחה אתה מחזיר אותם בתשובה. 4-5 דברים רוחניים, אתה מדבר איתם? הם מקבלים הלם. היו לי כאלה הרבה. הלם הם מקבלים. לא ידעתי מה אתה אומר, לא ידעתי מה זה נשמה בכלל, לא יודע. חיים, חיי הפקרות. וזה אחריות עלינו. הוכח, תוכיח את עמיתך ולא תישא חטא, נא לקבל את הרב קבס היקר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.